אנחנו נמצאים באות מ"ב בשערי העבודה. והרב, וכבר בהרנו כי המתפלל הוא כאיש מביא קורבן לפני בוראו. כן, אמרנו, ודאי, שתפילה היא כנגד קורבנות, כמו שהגמרא במסכת ברכות, תפילות כנגד תמידים תיקנון, ונשאל למה פרים שפתנו. זה היום התפילה שלנו, זה הקורבן שלנו. בנפשו כשורה ודבוקה בעליונים, בעולם העליון, עולם הנשמות, עולם הרוחני. ושליח ציבור הוא כמו מלאך משרת, מקריב נפשותיהם של צדיקים. וזהו שכתוב בחנה, ואשפוך את נפשי לפני השם. שהייתה מתפללת בכל ליבה, כאילו הקריבה נפשה. מה זה אשפוך נפשי? מה, הנפש נשפכת? זאת אומרת, הקריבה את הנפש שלה. ממש מתפללת בקירות ליבה. וכן אליך השם נפשי אשא, כלומר שאני מייסר נפשי בשבילך. וכן לפני השם ישפוך שיחות, תפילה אני כי יעטוף, לפני השם ישפוך שיחות. ואומר נישא לבבינו אל כפיים מלל בשמיים. מה זה לבבינו אל כפיים? הגמרא דורשת מהפסוק הזה מסכת יבמות, אין תפילתו של אדם נשמעת שמתפלל ביחיד, אלא אם כן שם נפשו בכפו. בשביל זה לא טוב להתפלל ביחיד. מי יכול להגיד ששם נפשו בכפו? זה נפשו בכפו, זה כמו אדם עכשיו מוסר נפש. אומרים, הוא הלך, נכנס לתוך עזה, והלך שלף שם מחבל, הוא שם נפשו בכפו. זה ההגדרה. זה משהו כאילו ממש, שאדם כל כולו מרוכז בתפילה ללא שום רבב ולא שום תזוזה. וזהו שאמרו חז"ל, יהיה אשר יהיה. כשם שאתה הווה עמי, כך אני אהיה עמך. איך שאתה מתנהג לקדוש ברוך הוא, הוא מחזיר אליך יחס אותו דבר. כמו השם צילך על יד ימיניך, השם צילך על יד ימיניך, ברוך הבא. השם צילך על יד ימיניך, מה זה השם צילך על יד ימיניך? כשאדם עומד מול הצל שלו עושה תנועות, אותו תנועות מקבל מהצל שלו. כשם שהאדם עושה תנועות לפני השם יתברך, מה שהוא מקריב לשם יתברך הוא מקבל חזרה. קדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, תדעו לכם. אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. קדוש ברוך הוא לא מקפח שכר בריאה. ויהיה זה הדבר הקטן ביותר, גם את זה יקבל. דין פירוטה כדין מאה, ככה מצווה אותנו התורה. ודאי גם השם יתברך מתנהג כך. כתוב שקדוש ברוך הוא מקיים את כל התורה כולה. אז דין פירוטה כדין מאה, גם אם אדם עשה דבר קטן, ערעור תשובה קטן, מחשבה טובה קטנה, אפילו מחשבה טובה. מחשבה טובה. ויש לזה ערך נורא והיום למעלה בשמיים. צעד קטן לכבוד הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו עושים שלוש צעדים בעושה שלום? הולכים אחורה שלוש פסיעות. כתוב הפוסקים, משנה ברורה הביא את זה, שעושים שלוש פסיעות אחורה, כנגד שלוש פסיעות של נבוכדנצר, שהוא בכוח שלוש פסיעות שהלך לכבוד השם, קיבל כוח לשלוט בכל העולם כולו והחריב בית המקדש. אנחנו עושים שלוש פסיעות כדי לבטל את הכוח שלו. מה עשיתי? הלכתי שלוש פסיעות אחורה, תגיד, אתה צוחק? יש לכם מושג מה זה פסיעה של יהודי בעולם הזה? יש לי מישהו מושג מה זה הזזת אצבע לכבוד השם? אי אפשר לתאר, אנחנו חיים בעולם שפשוט אנחנו לא מבינים באיזה אוצר אנחנו נמצאים. קשה לנו לתאר את זה. מה, באמת עד כדי כך זה שווה בשמיים? כן, אח שלי, כן, עד כדי כך. עד כדי כך, בן אדם, תבין, אין לזה ערך ואין לזה שיעור. ברור לנו נשאר חייב אפילו לבעלי חיים. הקדוש ברוך הוא אומר, ובשר בשדה טרפה לכלב תשליכון אותו. למה זכו הכלבים שכל בשר בשדה טרפה לכלב? בגלל שהכלבים חרצו לשונם בצאת ישראל ומצרים, לא נבחו. כלב מטבעו לנבוח. לא נבח. למה לא נבח? עם ישראל יוצאים, שקט. לא נובח. אמר שבו, אתם הצלחתם לנצור לשונכם, אני אתן לכם פרנסה. וכלב זה בעל חיים מאוד רעב. תמיד אומרים רעב כמו כלב. גם שמו של כלב סבוע, שהיה חמיב של רבי עקיבא, שהיה עשיר גדול, נקרא שמו כלב סבוע, לא סתם. אבל למה נשמע כמו שמו כלב סבוע, איזה שם זה? אפילו אדם שרעב כמו כלב נכנס אצלו, יוצא כשהוא שבע. היה מאכיל עניים. בא רעב של הכלב, יודע השם דין דלים. אומרים חז"ל על הפסוק הזה, מה זה יודע השם דין דלים? יודע הקדוש ברוך הוא, מראה מסכת שבת, שפרנסתו של הכלב דלה. ולפיכך משאה אכילתו בתוך מאב ג' ימים. כלב אוכל שלוש ימים תעכל. שמעתם? גמל שומר מים, כלב שומר אוכל בבטנו. שלוש ימים מפרנס אותו מהאוכל הזה. שזה כתוב בהלכה שאסור לתת בשבת אוכל לבהמה של הפקר. אסור לטרוח.
לכלב, מותר. למה? יודע השם דין דלים. מסכן, אין לו מה לאכול. תן לו. מותר. גם מה שכתוב שאסור לתת לאוכל לפני בעלי חיים בשבת, זה רק אם אני הולך להדיה לתת להם, תורח בשבילם. אבל אם אני שם פה, והוא יבוא אחר כך לפה, זה לא אסור. זה מותר בהלכה. לכן, צריך לדעת. קדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב אפילו לכלב. חמורים! פטר חמור, כולם פעם, בן אדם ראיה פעם, ראיתם פעם מצוות פטר חמור? עליו השלום, מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותי גם על כל ישראל, לפני 25 שנה, ממש בתחינת שנכנסנו לקריה, לגור שם, הגיע הרב לקריה עליו השלום. היה פדיון פטר חמור, איזה קבל עם ועדה. הביאו חמור, קושת כולו וכהן, והביאו כבש קטן, והיה פדו את החמור. איזה מצווה נדירה, איזה דבר זה. וכולם עסוקים, וכולם אוכלים, ושותים. מרן הרב עובדיה לוקח הבטיח, ונותן לחמור לאכול. אמר, תראה, כולם אוכלים, לא אכפת להם מהחמור הקטן הזה, מה איתו, הוא לא צריך לאכול? הוא חתן השמחה, כך! אמר, זה גדול עולם, איך הוא מסתכל, זה גדולי עולם. אנשים רגילים על הכל, מה הוא חושב? צער בעלי חיים, כן, כולם אוכלים, מה איתו? נתן לו הבטיח, בפה שלו, ככה אוכל. זה גדולי עולם. אבל אם תראה, פדיון פטר חמור, מצווה חשובה מאוד. ופטר חמור תפדה בסה, ואם לא תפדה, בערפתו. אמרה אומרת, מצוות פדיה קודמת מצוות עריפה. מה אתה עורף לו את הראש? תפדה אותו, תן נחלה לכהן את הממון. ולמה באמת מי לא תפדה וערפתו? הוא גזל ממונו של כהן, יגזול ממונו. הוא לא רוצה לתת לכהן, הוא גם לך לא יהיה. אז זה צרות עין של בן אדם. אבל אדם שהוא טוב עין, הוא יבורך. אז הוא זוכה בחמור שלו. ועל כל פנים, תראו החמור הזה, איזה מצווה זאתי? פדיון פטר חמור. למה אין פדיון פטר סוס? פדיון פטר גמל, פדיון פטר כלב, פדיון פטר, אני יודע מה, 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 מה יש לחמור? אומרת הגמרא במסכת בכורות, מפני מה נשתנו פטרי סוסים, פטרי חמורים, פטרי סוסים וגמלים? מה זכה החמור? מה, הוא עשה איזה מצווה? אומרת הגמרא, כן, הוא לא סתם זכה. לפי שכל אחד מעם ישראל שיצא ממצרים, יצא עם 80 חמורים לובים. חמור לובי זה החמור הכי חזק שיש, יש לו עצמות חזקות, חמור גרם, יש לו עצמות, יש לו כוח לסחוב, וסחב כל אחד 80 חבורים שהיו סוחבים את המסע שלהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם טרחתם בשביל הבנים שלי, תזכו בפדיון פטר חמור. תראו מה שזה. הקדוש ברוך הוא לא שחייב לאף אחד. אף אחד. צפרדעים, הקדוש ברוך הוא לא שחייב להם. כל הצפרדעים עם מכת צפרדע, היה להם חופש בחירה. כל אחד יכל לבחור היכן ללכת. השם לא אמר להם לאן. אחד יכל, היה לה בחירה או ללכת לנהר, או ללכת לביתו של המצרי, או להיות בתוך הבצק. או להיות במיטה של פרעו. בטח כל הצפרדעים, או, מיטה של פרעו, אני פה. אבל היה חיל האש. ובתנוריך. איזה צפרדע תבחר להיכנס לתנור? כל אחד בטח אמר לשני, בכבוד. בכבוד, אתה, כנס לתנור. אתם יודעים? צפרדעים נכנסו לתוך התנור. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, חנניה, מישאל ועזריה. שהיה בזמן נבוכדנצר. נבוכדנצר גזר שיש צלם, הוא ימיד צלם גדול, אנדרטה של נבוכדנצר. והצלם הזה, הרשעים האלה לקחו את הציץ של בית המקדש שכתוב בו שם המפורש, שמו אותו תוך הלשון שלו, תחת לשונו של הפסל הזה. ונבוכדנצר גזר, שכולם בשעה שהמנגינה מתחילה לנגן, והפסל הזה צועק, אנוכי השם מלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ככה היה צועק. כולם חייבים להשתחוות. חנניה, מישאל ועזריה, עליהם נאמר, זאת קומתך דמתה לתמר. תמר עומד, לא זז. רואים את כולם משתחווים, שלוש נשארו לעמוד. אמרו לנבוכדנצר, צריך להרוג אותם. אתה אמרת, והם היו, הוא היה אוהב אותם אהבת נפש, שדרך משך ועבד נגו. היה אוהב אותם אהבת נפש. לא היה לו ברירה, היה צריך לשרוף אותם. אז לפני שהם ידעו מה לעשות, אם באמת למסור נפש או לא למסור נפש, כן להשתחוות לצלם, לא להשתחוות לצלם. תוספות שואלים, מה זה? מה זה היה להם ספק, אם כן למסור נפש, לא למסור נפש? עבודה זרה. אומרת, תוספות לא, בגלל שזה היה אנדרטה, וזה רק לכבוד המלך, וזה לא ממש עבודה זרה, אז זה לא דבר שצריך למסור נפש. אבל הם שאלו על עצמם, אולי זה חילול השם. צריך למסור נפש או לא? הלכו אצל יהושע הכהן הגדול. ואמרו לו, תגיד, יהושע הכהן גדול. יהיה לנו נס או לא יהיה לנו נס? אם נקפוץ לאש, נשאר חיים או לא, כמו אברהם אבינו? אמר להם, חכו ואבדוק. עשה עליית נשמה, הגיע לעולם העליון. ראה את המלאך לבוש הבדים. אמר לו, תגיד לי, מה יהיה? אמר לו, תגיד להם, שהקדוש ברוך הוא אמר שלא יהיה להם נס.
לך אני מגלה באוזן שיהיה להם נס. אבל אם תגיד להם שיהיה להם נס, אז הם יקפצו בשביל הנס. אני רוצה לראות שהם עושים נפש. ירד, אמר להם, חבר'ה, אין נס, נגמר החלב, יש קפה שחור. אתם רוצים, זה מה יש. אין כלום. מה עושים? ישבו וחשבו. מאיפה הם הגיעו למסקנה שצריך למסור נפש? תקשיבו טוב. אחי, זה לא חייב, זה אנדרטה, כמו שאומרים את הספות. אלא מאי? נשאו חנניה מישאל ועזריה בעצמם קל וחומר מצפרדעים. אמרו, מה צפרדע שלא מצווה? ראיתם צפרדע שחייבת בקיום תורה מצוות? אין דבר כזה. ומה צפרדע שלא מצווה במצוות? קפצה לאש. אנחנו שמצווה אחד כבה וכמה, קפצו לאש ונעשה להם נס. זה למדו חנניה ועזריה ממי? מצפרדעים. ואומרים חזל, כל הצפרדעים שבמצרים, שהיו בביתות, שהיו בקירות, שהיו איפה שלא היו, מתו. היחידים שנשארו חיים זה הצפרדים שהיו בתוך התנורים. מי שמוסר נפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, רבותיי, לא נשאר חייו. לא נשאר הקדוש ברוך הוא מעולם חייו לשום בריאה. אתה הולך עם השם? שם איתך. שם צילך על יד ימיניך. אנשים פחדים. אם אני אעשה ככה, שאני אפסיד ככה, מה אתה בלבל את המוח? לך עם הקדוש ברוך הוא, תן לו יד. תן לי יד לקדוש ברוך הוא, לך איתו יד ביד. מעולם לא היה דבר כזה, רבותיי, כי לא יבושו קובעך, כי כל קובעך לא יבושו, לא יקלמו כל החוסים בך. לא היה בעולם ולא יהיה. לא היה ולא נברא, לא יהיה ולא יברא. מישהו שהלך עם השם יתברך ויצא מופסד. אין דבר כזה, מישהו אומר לך כזה שקרן ורמאי וכופר. אפילו שבהתחלה הוא יהיה נראה שמה הוא מפסיד, תסתכל על הסוף ותראה מה הוא הרוויח. שמסתכלים על השנייה הזאת, אנשים חושבים, אני אעשה מצווה, עכשיו יקבל. תמתין, תמתין, אח שלי. דם מתן שסחרן שצדיקים לעתיד לבוא. תמתין, סוף הכבוד לבוא, סוף הטוב לבוא. על אדם ממהר, היום זה בכלל בדור שלנו, זה דור האינסטנט. רוצים הכל כאן ועכשיו. הוא נתן צדקה, הוא חכה לראות אם הוא זוכה בלוטו. אני עוד לא ראיתי אחד שעושה עבירה, מחכה לראות אם נפל עליו פיגום. זה אני לא ראיתי. בעבירות? לא, הוא לא רוצה עכשיו. עתיד לבוא. מה עכשיו במצווה? הוא רוצה עכשיו. שקרן אתה, תגיד לי. אתה נורמלי. ככה זה עובד. לא עובד ככה, רבותיי. צריכים ללכת עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. לשמוע בכל השם, לשמוע בכל התורה, לקיים את המצוות, להתפלל עם הלב, להתפלל עם הנשמה, להתפלל בערגה, בכיסופים, להרגיש שאני תלוי בידיו של מי שאמר והיה העולם. שאדם מרגיש תלוי במאמרו של מי שאמר והיה העולם. שאדם הולך עם הקדוש ברוך הוא, וואו, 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 רבותיי, גם השמיים הם לא גבול עד כמה השם יתברך נותן לאותו האיש. תסתכלו בכל ההיסטוריה, בכל ההיסטוריה, בנביאים, בכתובים, בתורה עצמה, מספר בראשית ועד סוף התורה לעיני כל ישראל. תסתכלו לאורך כל הדרך, כל מי שהלך עם הקדוש ברוך הוא כמה הרוויח. ותראו כל אלה שהלכו נגד הבורא, אם זה המרגלים, ואם זה קורח ועד הטוב, ואם זה דתן ואב, מי שאתה מסתכן? כולם נפלו. את אלה שהלכו עם הקדוש ברוך הוא, תראה את יהושע בן נון ושרת משה. עליו נאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. עליו נאמר, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. מה היו זקני אותו הדור אומרים? אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. מה הקשר במאמר הזה שואלים חזל? פני משה כפני חמה, הבנתי. שרבנו זה המשפיע. חמה, היא נותנת את האור. לבנה, היא מקבלת. יש לה חמה, יש לה לבנה אור מעצמה? אין לה אור. מקבלת מהשמש. פני יהושע כפני לבנה, מקבלת כל האור שלו, את כל העוצמות שלו, כפני משה רבנו. יפה מאוד. מה היו זקני אותו הדור אומרים? מה הם צריכים להגיד? מה הם צריכים להגיד? מה, היה פה קדיש, צריך לענות בקדיש? מה היו? אמור ברכות השם עבורך. מה היה זקני הדורים? אוי לה לאותה בושה ולאותה כלימה. תשמעו מה מסבירים חזל. אומרים חזל, יהושע היה תלמידו, יהושע נער, לא ימיש, מתוך האוהל. כך כתוב בתורה. שמשה רבנו עלה 40 יום, 40 לילה, כולם היו במחנה, איפה יהושע היה? מתחת להר סיני, מחכה למשה שירד. לבד. באמצע המדבר, מתחת להר סיני, ממתין שמשה ירד. אני לא עושה פה עד שהרב שלי חוזר. זה יהושע. לא ימיש, לא עוזב את משה שנייה אחת. כל הזמן לומד ממנו תורה. ויהושע, כשהיה בא לבית המדרש, היה מסדר את הספסלים. והיה מטאטא את בית המדרש. והיה מכין להם כוסות תה וקפה. שמי שיבוא ילמד תורה, לא יהיה לו ביטול תורה. כולם מסתכלים עליו, אומרים, תגיד לי, אתה רציני? אתה תמיד שמשה רבנו, אתה עושה כאלה דברים? זה לא מתאים, זה בושה וכלימה. אחרי זה, בגלל שהוא מסר נפש למען תורה, הוא זכה להיות ממשיך דרכו של משה רבנו, ועל זה הם אמרו על עצמם, פני משה כפני חמה, בזכות מה יהושע זכה לפני לבנה,
זכות שהוא לא יתבייש. אוי לה לאותה בושה שאנחנו התבאשנו. חבל שהתבאשנו, לא מתביישים, היינו זוכרים גם כן. אוי לה לאותה כלימה. לפעמים אדם עושה חשבונות, בגלל השטויות שלך, אתה הפסדת. ואתה עושה חשבונות של כבוד, קשקושים, מבלים, רבותיי. כל גדולי העולם שזכו למה שזכו, זה בגלל שביטלו את הרצונות שלהם, ביטלו את הכבוד, ביטלו הכל, הכל לכבודך, ריבונו של עולם. אין לי רצונות, אין לי דעות, אין לי הבנות, אין לי קושיות ואין לי תירוצים, יש לי רק דבר אחד, אמונה. ביטחון, אני איתך. תהפך העולם, אני לא עוזב אותך. היד שלי ביד שלך, ריבונו של עולם, לא עוזב אותה, אל תעזוב אותי. אל תעזבני, אלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. אני איתך. וואי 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 וואי, רבותיי, יהודי שהולך ככה, איזה כוח יש לו. פלל מקירות הלב, תרגיש שזה אבא שלך, כי הוא אביך, הוא אביך קניך ועשיך ויכונניך. זה אבא שלך, הוא יותר אבא מהאבא שלך. שלושה שותפים יש באדם, כמו מסכת קידושין, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. אביו נותן את הלובן, כל מה שיש צבע לבן בגוף, עצמות, גידים, הכל זה אבא. אמא נותנת את האודם, כל מה שיש אדום בגוף זה אמא, דם, כל מה שמסביב, כל זה, זה אמא. אוקיי, אבא נתן לובן, אמא נתנה אודם, מה הקדוש ברוך הוא נותן? נותן נשמה. חס ושלום בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בן אדם נפטר, אומר הקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן לפרק את השותפות. אני מפרק את השותפות שלי. לוקח את הנשמה, תשוב אלוקים, נותן את הנה, והוא נותן להורים, קחו את שלכם. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה שווה של ההורים בלי של הקדוש ברוך הוא? שווה? חברה קדישה. זה מה שזה שווה. שווה? בית קברות. מה שווה גוף בלי נשמה? כלום. אז מי האבא יותר גדול מכל השלושה? תגידו לי. הבורא יתברך. הבורא יתברך הוא האבא הגדול שיצר גם את אבא ואמא שלך, כמו שהגמרא אומרת שם על הפסוק. הגמרא מסכת קידושין אומרת על הפסוק, איש אמו ואביו תיראו, בעת שבתותיי תשמורו אני אדוני. שואלת הגמרא, תגיד לי, מה הקשר בין תחילת הפסוק לסופו? איש אמו ואביו תיראו, הבנתי. צריך להיות יראה מאבא ואמא. יש איש אמו ואביו תיראו שבתותיי תשמורו, ויש כבד את אביך ואת אמך. יש מורה אביהם ויש כיבוד אביהם. מורה לא יושב במקומו, לא יעמוד במקומו, לא ידבר בפני אביו, לא יכריע את דבריו. אבא שלך אומר משהו, דבר עם מישהו, אומר, כן, כן, אבא, אתה צודק. אפילו שהוא אומר שהוא צודק, זה חוצפה, אסור לעשות את זה, שולחן ערוך מפורש. הוא עבר על מורה אביהם. מי אתה שתגיד לאבא שלך שהוא צודק? חזק וברוך, אבא שלך צריך שתגיד שהוא צודק? או שאומר, סותר את דבריו. מה פתאום, אבא, מה פתאום? מה פתאום? אתה עברת על מורה אביהם. יש מורה ויש כיבוד. כיבוד מאכילו, משקהו, שחו, מנעילו, מרחיצו. זה כיבוד. יראה, אל תשב בכיסא של אבא שלך. איך תשב בכיסא של אבא שלך? לא יקרא לו בשמו. כאלה קוראים לאבא שלהם בשם שלהם, אמא שלהם בשם שלהם. היום זה נהיה דור התהפוכות. מזל! קורא לאמא שלו. תח מזלק ים זרוב. לאמא שלך אתה קורא מזל, יא מהבול? איך אתה... זה חייב מיטה הזה, זה מטורף. איך אדם מעיז לעשות דבר כזה? זה חוצפה שאין לה דוגמה. לא לכם אחד יבוא לרב עובדיה, עובדיה! איך זה נשמע לכם? הרי כולם מתקוממו עליו, לא משנה מי. תגיד לי, מה הוא חבר שלך? אבא שלך זה חבר שלך? אבא שלך זה שותף של הבורא, תבין. אמא שלך זה שותפה של הבורא. מי אתה שאתה מעיז לקרוא להם לשמה? אבא, אמא, זהו. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו, אני השם. שואל את הגמרא, תגיד לי, מה הקשר מתחילת הפסוק לסוף הפסוק? איש אמו ואביו תיראו, הבנתי. מה קשור עכשיו שבתותיי תשמורו? אני אומר לך, זה שבת פה. אומרת הגמרא, למה זה נאמר שאם יבוא אביו ויאמר לו, חלל את השבת. אבא, מה פתאום? תדליק את האור. שבת, אבא. כיבוד אביהם, אתה חייב לכבודי, נכון? תדליק. מניין שלא ישמע לו, שנאמר איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמעו! אל תשמע לאבא שלך, למה? אני אשם. מה זה אני אשם? נכון שאתה חייב בכבוד אביך, אבל גם אתה וגם אבא שלך חייבים בכבודי. מי הוא אבא שלך שיכול להגיד לך נגדי גם בזמן שגם הוא חייב בכבודי? אל תשמע לו. וזה לא רק על שבת, על כל עבירה בעולם אבא שלך לא יכול להגיד לך מה לעשות. אבא יכול להגיד לך לעשות טוב. נגיד לך נגד התורה, לא ישמע לו. איי, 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 רבותיי, כמה אדם צריך להיות בטל לקדוש ברוך הוא, בטל להוריו, בטל למולידיו, בטל למוריו, בטל לתורה. כמה אדם צריך להיות בעל מידות, בעל דרך ארץ. תראו את יהושע התבטל למשה רבנו, למה זכה. תראו את כל הגדולים, רבותיי, שהתבטלו לבורא יתברך. למה זכו בחיים שלהם. ברוך אתה, אדוני. אומרן רב עובדיה פעם היה בממשלה
הייתה גולדה מאיר, הייתה גולדה מאיר, הייתה ראש הממשלה אז, אישה. והיא באה והושיט היד לרב עובדיה. כל אחד היה אומר, שמע, זה ליד מצלמות, כל הטלוויזיות רואות, מה, אני לא אתן ליד. הרב עובדיה אמר לה, מחילה, אסור לתת יד לנשים. והוא לא נתן ליד. אתה חושב שבגלל זה צחקו עליה? עליו? כולם מעריכים אותו. היא בתוך ליבה העריכה אותו ביותר. זאת אומרת, איך הוא שומר על הדעת? אין דבר כזה, אסור זה אסור. לא משנה מי, את ראש ממשלה, מי מעלייך? את ראש ממשלה, יש ראש העולם, מי את בכלל? מה זה ראש ממשלה ליד בורא עולם? או מלך בשר ודם? כולם מתבטלים ובוטלים ליד בורא עולם. לפני כמה זמן הייתה את הבחורה הזאת, הזמרת, איך קראו לה? שגם כן רצו שנלחץ ליד לביידן, אז היא לא הסכימה ללחוץ יד. איזה קידוש השם עשתה הבחורה הזאת? איך קראו לה? יובל דיין. אמרתי, תראה בשם שלה ראשי תיבות יד, יובל דיין. שמרה על ידה. יד! הקדוש ברוך הוא נתן לה יד. שריה, איזה קידוש שם שמיים. שכאלה אמרו, איך העיזה, ובסוף מה אמר ביידן בעצמו, שמעתם? אני מעריך מאוד את מה שהיא עשתה. אלה טיפשים פה בארץ, איך היא עשתה, מה עשתה? הוא בעצמו מאמר ביידן. אשריה, איזה יופי, איך היא שברה על הדת שלה. גוי יודע להעריך יהודי ששומר את התורה שלו. גוי מזלזל ביהודי שמזלזל בתורה, תדעו לכם. גוי בז ליהודי שמזלזל בתורה. זה ככה עובד. אנשים חושבים שבגלל שאנחנו נהיה דומה לגויים, יאהבו אותנו? שקר! גוי שרואה אותך מנסה להיות דומה לו, הוא שונא אותך. אמרתי לכם, זה כמה וכמה פעמים. היטלר, ימח שמו וזכרו, כתב יומן. מיין קמפף. זה היומן של היטלר. ימח שמו, שיסטרף עם היומן שלו. הוא כתב בתוך היומן שלו ככה. תדעו לכם, אף פעם לא הייתה לי בעיה עם היהודי האותנטי שהולך עם שטריימל והולך עם גרטל והולך עם כל המלבוש היהודי ועם הזקן ועם הפות, לא היה לי בעיה איתם. אתה יודע ממתי התחילה הבעיה שלי איתם שהתחלתי לסנוע אותם והעליתי בדעתי להרוג אותם? מתי? אומר היטלר, תקשיבו טוב, ימח שמו, נזכיר את שמו אפילו. אומר היטלר, תדעו לכם, מרגע שנהייתה האמנציפציה, אתם יודעים מה זה האמנציפציה? שוויון זכויות. ואז נתנו ליהודים לעלות במסדרונות מעלה מעלה והם הרים ראשם, ונכנסו לתוך המסדרונות הגבוהים ולתוך השלטון למעלה, והיהודים נכנסו לקונסרבטוריום לנגן על פסנתרים ועל צ'לו, וניגנו בכינורות. הוא אמר, הוא ביותר העלה את חמתי. תקשיבו טוב, היה תקופת השכלה אז. אתם יודעים מה זה המשכילים? אלה מתחילת הרפורמים והקונסרבטיבים, שלקחו את התורה ועשו ממנה צחוק ועיתול. אומר, שמעתי אותם בבית הכנסת שלהם, התחילו בבית הכנסת לעשות אורגן, בשבת, כמו רפורמים. ושמעתי אותם מנגנים שירים של הכנסייה, זה העלה את חמתי עד מוות. אמרתם? רצו לעשות את הבית הכנסת דומה לכנסייה. עם פסנתר, ועם מקהלה, ומנגינה של כנסייה. אומר, זה העלה את חמתי עד מוות. אתם מבינים מה גורם לגוי לשנוא אותך? אל תהיה דומה לי. שער יהודי. לא סתם הקדוש ברוך הוא שם לנו יהודים, קויים מולנו. אתם תעברו על התורה, אשור שבט אפי. למה נשמרקרה שמו הר סיני? הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. למה דווקא עליו? איך שקיבלתם תורה, יש אומות העולם ששמרו עליכם. תעשו טעויות, תנשכו אתכם. אין מה לעשות. זה השומרים. הם מחזירים אותנו הביתה. גדולה עשרה טבעת מידו של אחשוורוש לידו של המן, יותר מ-48 נביאים ושמונה נביאות שעמדו לישראל וצעקו והזהירו, לא שמעו להם. המן הוריד את הטבעת של אחשוורוש, כולם חזרו בתשובה. קיימו וקיבלו היהודים. הצליחו להגיע למה? לקבלת תורה שלא קיבלו במעמד הר סיני. שם זה היה בכפייה, פה זה נעשה ברצון. קיימו וקיבלו, קיימו מה שקיבלו כבר. איפה יש דברים כאלה? אז כל אחד צריך לדעת, בואי נה, אני צריך להיות נאמן לבורא יתברך, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השם ילכו כערי ישאג. כך אומר הנביא. מישהו שמע בפשט? מה הפשט? מה זה אחרי השם ילכו כערי ישאג? מה, אריה שואג הולך אחרי? מה זה אחרי השם ילכו כערי ישאג? מישהו מבין פשט? לא מבין. אחרי השם ילכו כערי ישאג, מה אריה שואג הוא הולך? הוא עומד, היא מלא, זה מרעיד את הנפש. מה זאת אומרת? ראיתי אחד מהמפרשים הגדולים כותב, אני לא זוכר מי זה היה, אומר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, עד ולדפים חושב, נעשה רצון השם, לא נעשה רצון השם, יש לי כוח, אין לי כוח. אומר, תכף אתה אומר, עומד במדבר,
ופתאום בג'ונגל אתה שומע שעגה של אריה. מה אתה אומר? שנייה, שנייה. אני כבר הולך. אתה יודע איך אתה הולך? אתה לא הולך. אתה רץ? אתה לא רץ. אתה פתאום מגלה שאתה נהיה פנטר. אתה לא מכיר את הסוג הריצה הזה, בחיים שלך לא רצת ככה. אתה מדלג מעל מכוניות. פתאום אתה יודע לטפס על עץ עד הצמרת, שבחיים שלך לא יעזת לטפס אפילו על עץ גויאבה. אתה מוצא את עצמך בצמרת של עץ קוויה למעלה. איך הגעתי לפה? והריה הוא למטה ואתה... מזל שהוא לא יודע לעלות למעלה. אחרי השם ילכו כאריה ישן. יש שאלות בכלל? אין שאלות. כשאדם הולך אחרי הקדוש ברוך הוא רבותיי, זה צריך להיות כמו אריה, ששאג, אתה רץ! אתה לא חושב אפילו, אין מחשבה. יש משהו לחשוב בכלל? הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד, אני אחריך ריבונו של עולם, אני לא שואל שאלות. נעשה ונשמע. היסוד של התורה, של קבלת התורה, נעשה ונשמע. קודם עושים. שמע, אחר כך. קודם כל השם אמר, אני עושה, מה השאלה בכלל? יש שאלות? אין שאלות, אני איתך ריבונו של עולם. זה אחרי השם ילכו כרי ישק. וזה כל אחד צריך לדעת. אנחנו צריכים להיות חזקים וללכת עם התורה, וללכת עם הבורא, ולהתפלל מקירות הלב. והנה היום התחלנו לומר ברך עלינו, אנחנו צריכים לברגש את הגשם. גשם זה לא מובן מאליו. חורף, למה לא יורד גשם? מי אמר לך את הצירוף הזה בין חורף לגשם? זה חידוש. אין שום קשר. יכול להיות חורף, בר מינן, בלי גשם. וחווינו חרי חורפים כאלה לצערנו. אתה תתפלל? יהיה גשם. כתוב בתורה, בספר בראשית, פרשת בראשית. והשם אלוקים לא ימטיר מים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. אומר רשי, מה רשי אומר? מה רשי אומר? אומר רשי, למה השם לא ימטיר גשם על הארץ? כי אדם אין לעבוד את האדמה. אין מכיר בטובתן של גשמים, אין מי שיגיד תודה, אין שמתפלל עליהם, אין גשם. מה מביא גשם? תפילה. מה מביא פרנסה? גשם זה נקרא פרנסה. מטר זה פרנסה, בלי גשם אין פרנסה. מה מביא פרנסה? תפילה. מבקשים על הגשמים, שואלים את הגשמים, בזיין ימר חשבן. אני אמרתי בזיין ימר חשבן, איך אמר מישהו, אמר יפה? אמר ביום שלישי, מתחילים לומר, ברך עלינו. כן? אני אמרתי ככה, ברך עלינו. ברך עלינו זה משיב הרוח ומוריד הגשם. אנחנו צריכים להתפלל שישיב לנו את הרוחניות, את הרוח, ויוריד את הגשמיות. ישיב את הרוח ויוריד את הגשם. ישיב לנו ממשלה עם רוח של תורה, ויוריד כל אלה הגשמיים האלה שרוצים לעקור תורה. אנחנו צריכים להתפלל, רבותיי, איך אמר מישהו, מוצא שבת מזיזים את השעון, ביום שלישי מזיזים את הממשלה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, יש כאן מגמה של שמד. מי שמחושב אחרת מבולבל. שומע, אנשים מדברים שטויות, אנשים מדברים אבלים. שמע, שהיום הייתי בברית, אחד יושב עם זקן, כמו של מתושלח. נראה כאילו איזה תנה דיווה אליהו. אבל שהתחיל לדבר, הבנתי שזה ירחם השם, ישמור ויציל, ואיזה שטויות יצא מהפה שלו. הוא משכנע אנשים לא להצביע. אמרתי, תגיד לי, מה אתה מדבר שם? אתה לא יודע? יש ממשלת הצללים. שוב בדק ממשלת הצללים. אומר להם, מעל הממשלה יש ממשלת הצללים, הם שולטים על הכל, סדר עולמי חדש. בכל ההצבעה לא קובעת כלום, כי במילא הם מחליטים מי ימשול, ומה יהיה. תגיד לי, בן אדם, אתה רציני מה שאתה מקשקש? יש תורה, יש חכמי ישראל. מה, אתה יותר גדול מהם? לא, חלילה, אבל הם לא מבינים. מי שאומר כאלה שטויות, שאומר חכמי ישראל לא מבינים, רבותיי, זה אפר לפיו. אני אומר לכם, זה מקומם, זה מרתיח, אני השתדלתי לא להתעצבן. אתם לא מבינים איזה עצבים הוא עשה לי בגוף, רתח לי הגוף. והוא משכנע איזה מישהו. לקחתי את הבחור שקראו לצד, למה ראיתי אותו, הבן שלי אומר לי, הוא אמר לו כל הזמן, תשמע ואל תשים לב אליו. הוא אומר לו עליי. אמרתי, תגיד, כל חכמי ישראל נראים בעיניך כשוטים? חלילה. חלילה מלילה, כולם אומרים, כולם יוצאים. הרב גרשון אדלשטיין, השם ישמור אותו, גדול הדור היום אצל האשכנזים. תלמיד חכם עצום, גדול הדור, צדיק יסוד עולם. הוא בוכה, הוא אומר, הלוואי והייתי צעיר. הוא למעלה מ-90 שנה שיהיה בריא. הוא אומר, הייתי, אם היה לי כוח והייתי צעיר, הייתי עובר דלת דלת לדפוק, לבכות לאנשים, שיבינו שתורה בסכנה.
אתמול ברדיו, רבותיי, יהודים מארצות הברית, אומרים, אנחנו מזועזעים בעם ישראל, מה קורה? אומר, יש לנו אזרחות ישראלית, אנחנו משלמים $1,700 להגיע כדי להצביע, ואלה זה ליד הבית שלהם ולא הולכים. איך הם לא מתביישים? איך לא אכפת להם מכבוד התורה? איך לא אכפת להם מכבוד השם? איך לא אכפת להם מהשבת? איך לא אכפת להם מהצניעות? איך לא אכפת להם מהממכר חזיר בארץ ישראל? איך לא אכפת להם מכל מה... רבותיי, אי אפשר לספור, זה כל התורה. למעוך ולמעוך, זה מה שהיה בממשלה. רבותיי, חלילה, אני לא רוצה אפילו להגיד את זה, אפילו בצחוק. חלילה, אם הם עולים הפעם, ירחם השם ישמור ויציל. מה זה הקשקושים האלה? מה השטויות הללו? קראתי לבחור ההוא לצד. אמרתי לו, בואי נראה. הוא אומר לו, תראה אם אתה מצביע, זה סיטרא אחרא. אתה נותן כוח לסיטרא אחרא. אמרתי לו, בוא, תקשיב לי טוב. אתה בחור טוב, תקשיב לי. לך תצביע. נכון, אתה מפחד שאולי זה עבירה? בוא נעשה הסכם, אני נותן לך כף. אם זה עבירה, הנה, אני נותן לך יד, אני לוקח אותה. אם זה מצווה, זה שלך. כן, הרב! שס! לא, חזק הוא באו. אמרתי לו, תתפלל עליי שיהיה לי מלא עבירות כאלה. אם אתה יכול, תתפלל, תזכיר אותי, שיהיה לי מלא עבירות כאלה. שנתפוס מלא יהודים, שיצביעו שס. שיהיה לנו תורה. מי ידאג למסכנים? מי ידאג לכוללים? מי ידאג לאברכים? אתם יודעים, רבותיי, תחשבו על זה, אתם יודעים, השנה 10,000 אברכים עזבו את הספסל והלכו לעבודה. אתם יודעים כמה אברכים אליהם מה לאכול? זה המגמה שלהם. מה הם עשו בהתחלה? הלכו לפרק להם את מה? לפרק להם את כל העניין של המעונות. למה? אם אתה לא עובד ואשתך עובדת, לא צריכים שתיכם לעבוד. למה? הם רוצים להוציא אותם מהתורה. שמעתם את הברקוביץ' הזה? היה שחקן כדורגל, חבל שלא נשאר שם בתוך השער. בושה וכלימה. מה הם עושים בדתיים האלה, שהתביישו להם? מה אתה זורק עלינו זבל? תגיד לי, אתה עושה חצי ממה שאני עושה? תבוא, תעמוד מולי. חצי ממה שאני עושה, אתה עושה? אתה יושב איתי בשלומי בית עם אנשים? אתה יושב איתי עם נרקומנים שאני מוציא אותם מהזבל? אתה יושב איתי לראות מה אני לקחתי בחורים מהזבל ועשיתי מהם בני אדם? ואני מקבל שקל מהמדינה על זה? אתם אומרים שאני לא תורם כלום? עליי אתם מדבר? מי אתם בכלל? תתביישו לכם! קצת בושה בפרצוף! לפחות אם... איך... באיזה שנאה... אתמול שמעתי ברדיו אחד מדבר. כן! אתם צריכים ללכת לעבוד, אתם צריכים ליבה, אתם צריכים זה. אנחנו השמאל, אנחנו נחליט, אנחנו... תגיד לי מה זה כפייה חילונית? אתה תגיד לי מה לעשות בחיים שלי? אני רוצה לעבוד את השם, יש לך בעיה? לא, אתם לא עובדים, אנחנו צריכים לפרנס אתכם. אתה מפרנס אותי? מה נותנים לבחורי הישיבות? 300 שקל לבחור ישיבה ולברך המאברך 600 שקל. איפה הכסף שאתם משלמים לפקולטות? למוזיאונים? כמה התקציב של כדורגל בשנה? כמה מקבל חיים יבין בהגשת תוכנית רדיו? מישהו יודע? בחדשות. רק חדשות, אני לא זוכר, אז ראינו כמדומני 80,000 שקל בחודש. זה שהוא אומר, ערב טוב גאותי, נגיד לי על מה ועל מי. בוא אני אגיד את זה יותר יפה ממך, עם מוואל אני אגיד את זה. למה שאני לא אקבל את זה? למה? למה? בגלל שקוראים לך חיים יבין? למה אם אני אבוא ואתן שיעור ויתנו לי 4,000 שקל? כל המדינה הרי תקום על הרגליים. 4,000 שקל נתנו לרב? תגיד לי, למה הפרצוף שלך, הדם שלך יותר אדום משלי? מה יש לך? למה הוא בא ביום העצמאות שר 4 עשירים, מקבל 40,000 שקל? אם אני אבוא בתור רב ויתנו לי 10,000 רבותי, אני מבטיח לכם למחרת, כל המדינה עפה באוויר. 10,000, שעה שיעור, על מה? מה הוא ביבי? הלו, תגיד לי, מה ההבדל ביני לבין ההוא בשער הלך ועשה 10 במות בלילה, יחזר הביתה עם 1.5 מיליון, על מה ועל מי, בגלל שהוא יודע לזמר? איפה היגיון יש בכל זה? תגידו לי, אתם רבותיי, כמה כסף משלמים לשחקני כדורגל, לשחקני כדורסל, שחקני רכש? אמרתי פעם, חרטה, קלק מכבי תל אביב, כולם שם קושים. אף אחד לא מתל אביב. הם אפילו לא יהודים. מכבי תל אביב, מכבי אוגנדה. ניצחנו! מי ניצח? כושים ניצחו. לא, זה אנחנו. איך זה? צריך ללמוד הלכות. תלמד הלכות קניין. אם גנית אותו, אז זה נהיה שלך. זה נהיה שלך שייך לתל אביב. תל אביב, מכבי תל אביב, חזק ואורך ניצחנו. רפואה שלמה, רפואה תלב ושפואה תגבו תחת כל חולי העולם. שאם נפלו על השכל שלהם, רבותיי, זה לא הגיוני! אין שום היגיון בכל השטויות שלהם, ועל מי הם באים? על כבשת הרש. לא, הם מקבלים 800 שקל, הם מקבלים 300. תגיד, אתם רציניים? נתנו לערבים 53 מיליארד, רבותיי, זה תקציב של ישיבות ל-60 שנה.
60 שנה, להחזיק את הכל. מטורף! הכל בסדר. הכל בסדר. רבותיי, תדעו לכם, אני רק אגיד לכם משהו אחד. אני פגשתי כרגע מישהו, דיברתי איתו, אומר, אני מצביע ליכוד. אמרתי לו, טיפש. אתה מצביע ליכוד? ש"ס זה ליכוד. ש"ס הולכים רק עם ביבי. שהצבעת ש"ס, הרווחת את כל המצוות שיהיו, את כל המבנים התורניים, הכל זה שלך. שהצבעת ליכוד, הצבעת מפלגה חילונית. עם כל הכבוד לביבי, חבר'ה, ביבי לא דתי. מפלגת הליכוד זה מפלגה חילונית. גם היא תומכת בדברים שהם נגד ההלכה. תדע לך, הצבעת להם, כל מה שהם יעשו במשך השנים של הממשלה, אתה שותף לזה ואתה תענש על זה. ומאידך, שהצבעת לש"ס, קיבלת גם את ביבי את הימין, וגם קיבלת זכויות על כל הדברים. מה ההיגיון? מה ההיגיון, רבותיי? כל אחד מאיתנו צריך להרגיש בשעות האלה הרגשה גורלית, לא רק על עצמך, לא על עצמך, על האחרים. טלפון, רבותיי, מחר הטלפון שלך, אתה תופס אותו, הלו, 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 רבותיי, מי שאוהב את השם באמת, אני אומר לכם, מי שבאמת אוהב את השם, לא סתם רקד בשמחת תורה, טוב לי תורת פיך. אתה באמת אוהב את התורה? אל תשקר, אם אתה אוהב את התורה ואתה רוקד איתה, התורה בצער, התורה בסכנה, התורה בסכנה. רבותיי, יום רביעי, יום שלישי שעבר, היה פה הרב דוד יוסף, אתם יודעים מה הוא אמר? הם רוצים ליבה. בפעם הבאה, חלילה, אם הם עולים, הם רוצים ליבה. ואם לא יהיה ליבה, כל התקציבים ממוחקים לגמרי מכל התלמודי התורה. אמר הרב דוד, זה קרה פעם בישיבת וולוז'ין. באו והרוסים החליטו שיהיה ליבה. ישבו הרבנים, ומי זה היה שם? מי זה היה שם? הרב? לא זוכר. הגדול שהיה שם, הוא אמר, אם זה יקרה, סוגרים את הישיבה. רבותיי, סגרו את ישיבת וולוז'ין. הרב דוד אמר, זה בטוח וברור שכך יהיה. אם הם יגידו ככה, סוגרים את כל תלמודי התורה. אתם שמעתם אותי? אסור. אין מציאות לתת להם אחיזה בציפור אין אחד. אין דבר כזה. תלמודי תורה זה קודש. נקודה. בזה אל תגיעו במשיחי, אומר רש"י, אלו תינוקות של בית רבן. אסור לגעת. רבותיי, התורה, תדעו לכם, כל ההצלה של המדינה הזאת זה הילדים הקטנים האלה. זה התורה שלהם, שהיא תורה שאבל פה שאין בו חטא. מי ישכיל להבין את הדברים הללו? מי חכם ויבן זאת נבון וידעים? על מה עבדה הארץ? על עזבה מתורתי. על זה עבדה הארץ. על זה אנחנו סובלים. על זה יש בר מינן צרות. תדעו לכם, רבותיי, אנחנו צריכים... אתם יודעים מה זה בתלמודי התורה? יש מורים עד היום לא קיבלו שנה וחצי משכורת. אתם שומעים אותי? תראו לי בעולם אחר שאין בו תורה שמורה אחד היה נשאר דקה. וכולם נשארים ללמד. איפה יש דבר כזה? תגידו לי, הוא בא הביתה בלי משכורת שנה וחצי? מי היה מחזיק מעמד? אצלם בבתי הספר שאין בהם תורה, רק כשהם רוצים לעלות משכורת הם עושים שביתה. תראו לי פעם אחת, רבותיי, שבתלמודי התורה... או בכל המוסדות של החינוך, מה שנקרא עצמאי, שזה של החרדים, פעם אחת הייתה שביתה. מעולם לא. פעם הגיעו לרב שח, עליו השלום, ואמרו לו שרוצים לעשות שביתה. הרבנים, כי לא קיבלו שנה משכורת. אמרו לו, הרב, נעשה בבוקר. ומה יהיה עם הילדים? יהיו ברחובות! הרב שח בכה להם וצעק. הם כמעט הזדעזעו, הלכו אחורה. היה אחד ביניהם, שהיה עוד היה לו תעוזה. הרב, אז אולי כמה שעות בצהריים, ובשעות האלה הם יהיו ברחובות! אלה פחדו, הסתובבו, הלכו הביתה. זהו, המשיכו ללמד רגיל. ויש בעולם אחר דברים כאלה. שאלת הרב, שאלת המפקד, איך הביתה, איך אתה נראה אותך, תעמוד בלי כסף. אין דברים כאלה, רבותיי. אין מסירות נפש כזאת, שתבינו. אין מסירות נפש, מדברים עלינו שאנחנו גנבים, בוא נראה אותך, תביא לי מורה אחד, גבר אחד, מורה שיעבוד חודש בלי משכורת. אני רוצה לראות אותו. שהוא סובר שמגיע לו קצת יותר שכר רק שישאר, אני לא מדבר על שולי כבוד המסורת. אין מקומות כאלה בעולם, רבותיי, מי שמבין מה זה ערך של תורה יודע. אי אפשר לשחק עם תקן לימוד של תלמוד וקודשי בתרבה. נכון, אין כסף, אבל אני לא יכול לעזוב. הילדים צריכים ללמוד. איפה יש מסירות נפש כזאת בעולם אחר, לא תמצאו אותו באף מקום. ואנחנו השרלטנים, ואנחנו הגנבים, ואנחנו מוצצי הדמים, ואנחנו, ואנחנו, ואנחנו. בסדר, אנחנו רגילים לזה, כולנו מכירים את השטויות שלהם, את הגימיקים האלה. את כל הדמגוגיה הזולה שלהם, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת את גודל האחריות עכשיו. אני לא מתעסק איתם כי הם לא מעניינים אותי. אני אספר לכם עליהם רק שתבינו מי עומד, איזה עריות, איזה נמרים עומדים לפתחנו ורוצים לנשוך אותנו. שכל אחד ידע. עכשיו הקדוש ברוך הוא זה השם צילך ליד מעיניך. בוא נראה כמה אתה עושה למעני.
בוא נראה כמה אתה עושה למען התורה שלי. בוא נראה כמה אכפת לך ממני. אני אומר לכם את האמת, אני בימים האלה לא רגוע בכלל, אני בטח שלי מתהפכת. אני כל כך כואב. אני הולך ברחוב, אני מדבר עם השם, אני אומר, ריבונו של עולם, זה שלי, זה תורה שלי, זה תורה שלך. תעשה סייעתא דשמיא. תעשה, תעשה למען שמך, תעשה למען תורתך, תעשה למען קדושתך, תעשה, תרחם עלינו. אי אפשר לראות את זה יותר, אי אפשר לראות את דמעת העשוקים ואין לכם, להם מנחם, ליבי ליבי על חלליהם. מסכנים, כמה אנשים סובלים בחרפת רעב, כמה אנשים בצער, כמה, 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 כמה שטויות שהם מכניסים, חוקים, חוקי יסוד נגד תורה ונגד כל דבר שבקדושה. ממש מזעזע. כל אחד ואחד מאיתנו ידע את גודל החובה שלו בשעה הזאת. חובה שהיא כולה זכות. אני אומר לכם, מחר זה יום גדול. תדעו לכם, מרן הרב עובדיה, עליו השלום, היה בוכה ביום הזה. היה צועק מקירות ליבו. איך עושים לי ככה? למה עושים לי ככה? למה לא יוצאים? רבותיי, תצאו החוצה. הרב שכל דקה שלו הייתה מדודה לתורה. הרב פסק פסק הלכה, רבותיי, זה לא בדיחה, זה אחריות. שהרב פוסק פסק הלכה, זה פחד. הוא רועד לפני שהוא כותב פסק הלכה. להתיר משהו שחלילה שאסור, זה פחד אימים. תצילני מכל שגיאה וטעות, מכל מכשול בהוראה ודיני איסור והיתר. הרב כותב פסק הלכה. אתם יודעים, להבל בר מינן, אסור לצאת מהבית. אסור ללכת לאף מקום. הרב כתב פסק הלכה, ביום הבחירות, כל מי שהבל בר מינן חייב לצאת להצביע ולחזור. זה, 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 זה צו השעה, זה תורה. אתם יודעים מה שזה, לכתוב דבר כזה? אתם יודעים, זה אחריות זאת? מה הוא בא אומר לך, אסור להצביע. מי אתה? מאיפה באת? מי אתה שתחלוק? אני אומר לו, הרב עובדיה, אומר לי, הרב עובדיה איננו. מה אתה אומר, הרב עובדיה איננו, קח גם את כל הספרים שלו, תגנוז אותם. מה זה השטויות הללו? מאיפה באים הבלבולי? אני לא מצליח להבין, רבותיי, אם הרב איננו משה מת, זהו, בואו נגנוז לספר תורה, מורידים את הכיפה, חברים, משה הלך. תגיד לי, זה נורמלי, השטויות הללו שאני שומע? יכול להיות דבר כזה? אני מודיע כאן כבר עם ועדה, כל מי ששומע אותי עכשיו, כל מי ששומע אותי, דרך התקשורת והערוצים, ואיפה שאתה שומע אותי, הנה אני מודיע לכם, גם מי שלא בא מולי ביד לתת לי יד, אני לוחץ לך יד, אם זה עבירה, אם זה עבירה, הכניסו לך בראש את השטויות הללו, איזה רבנים שקוראים לעצמם רבנים, ואמרו לך את זה, הנה אני עומד פה ליד ארון קודש, ואני לוחץ לכם יד לכולכם, אם זה עבירה, אני לוקח אותה עליי, מי שיצביע שס, ואם זה מצווה נשארת שלכם, באחריות מלאה אני אומר את זה. ירבו עבירות כאלה בישראל. הלוואי. עבירה. עבירה לשמוע בכל חכמים. עוד חידוש. עוד שטויות שיצא בדור הזה. עוד כל אחד קם ונהיה לי המקל שיקה הגזר שקם ויקה בגננים. פשוט מטורף. הגולם קם על יוצרו. אנשים פושטים עוד לא התחילו לנוק חלב. נהיים גדולי דור ומורים הוראות לאחרים, אל תצביע. איך אתה מעז נגד הרב בעדני, נגד כל גדולי הדור, נגד החיים והנפטרים. בבא סאלי עליו השלום, עם כל קדושתו כמה היה מזהיר ללכת להצביע. אתה יכול להגיד לי שבבא סאלי חס ושלום יאמר לעשות דבר שאסור? מה השטויות הללו? הרב צדקה שבחיים שלו לא דיבר השנה, אמר, רבותיי, חייבים ללכת להצביע, התורה בסכנה. אין לי מישהו, רבותיי, רציני, שאתה באמת בעל משקל. אומר לי, הרב, איזה שמות הוא מביא לי? שמות שעמלק הוא מביא לי. זה רבנים, זה ליצנות. מי יכול לקום נגד גדולי דור לפתוח את הפה שלו בכלל? איפה יש לך את התעוזה ואת האומץ הזה? אני מזדעזע. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני אומר לכם, אני מדבר מנעמת ליבי, אני כואב. אני אומר לכם, רבותיי, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם. מי שיעשה רק ירוויח. ירוויח לעצמו וירוויח לכל עם ישראל כולו. ידע לעצמו שאנחנו עכשיו בשעת מבחן. ובחנתיו כצרף כסף בזמן האחרון של הגאולה שמבחון אותנו. במה? במשהו שנראה לך שזה לא מצווה. ואפילו אולי זה עבירה, זה סתרה אחרה. בוא נראה אם אתה שומע בכל חכמים. לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפילו מיכל שמאל שהוא ימין, תאמין. אל תשמע לשטויות שלהם. בוא תשמע את ההוא אומר לי, בוא תשמע אותו, תראה מה הוא אומר, אתה תאמין לו. אמרתי לו, אני לא אשמע אותו ולא רוצה לשמע אותו, ולא מאמין לשטויות שלו. תגיד, אתה השתגעת? מה אתה מסית ומדיח? מה זה השטויות הללו? בוא תשמע את ההוא, בוא תשמע את ההוא, מה זה? מה זה? מה זה? התורה ניתנה למסחרה? בוא תשמע אותו ובוא תשמע אותו. מי יכול לשנות את מה שאמרו גדולי ישראל? תגידו לי, שיבואו מיליון איש. מה, הם יכולים לשנות את דעתם של גדולי ישראל? לא, גדולי הדור לא יודעים. זה כפירה שאין דוגמתה. איך נקראו גדולי ישראל? עיני העדה. למה? שמואל הנביא נקרא הרואה. למה? הוא נביא. גדולי ישראל נקראו עיני העדה. למה? הם צופים למרחוק. בורא עולם מודיע להם את מה שצריכים לדעת. אין דבר כזה בעולם שתגיד לי גדולי ישראל לא יודע. שטויות והבלים, כמו שאנשים אומרים. הרב עובדיה, אפר לפיהם, אני מפחד אפילו לחזור על זה, הוא בובו של דרי.
מי שאומר, או שגם על רב חיים קניבסקי עליו שלא אמרו את זה. הוא לא יודע כלום. זוכר שראים את זה ביחד, שאומרים לו, הרב, אנשים אומרים שהרב לא יודע מה נעשה. מי אומר את זה? אז הם אומרים לו, זוהר, איזשהו גויים. אני יודע הכל, אין משהו שאני לא יודע. הכל אני יודע, בכל אני מעורב. אין דבר, רבותיי, כל בוקר אחרי תפילה, הרב יושב עם חברי הכנסת, הרב עובדיה, אני הייתי אצלו בבית. והם נותנים לו הכל, תזכיר על כל מה שהם עושים. והוא נותן להם על הראש עכשיו מה שצריך, והוא לא מוותר להם. אז השטויות הללו. רבותיי, אם יש בעולם מישהו שדואג לכלל ישראל, זה גדולי ישראל. והמפלגה שלנו, המיוחד שבמפלגות הללו של החרדים, הם לא עושים מה שהם רוצים, מה שעולה על רוחם. מה אמרו הגדולים? זה מה הם עושים. אני שואל אתכם שאלה, אם שאלו את הגדולים, תגיד, לעזור למסכנים או לא? הלא, אל תעזור להם. יש דבר כזה? מה אתם חושבים? מה? אני לא מבין. שההוא בא ומה שבא לו בראש שלו? זה עולם אחר לגמרי. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי. החלש יאמר גיבור אני. כל אחד ידע את גודל השעה, את גודל האחריות, את גודל המטרה והמטלה שיש לנו על הראש שלנו. ורק ככה אנחנו נוכל באמת, רבותיי, להיות קרובים אל הקדוש ברוך הוא. הנה ריבונו שלנו, אפילו שלא הבנתי, לא מבין כלום, יש כאלה אומרים, תשמע, אני לא מאמין באף אחד, אל תאמין, תאמין בשם. ומה השם אמר? לשמוע בכל הגדולים. תעשה מה שהוא אמר. אף אחד לא ביקש ממך. שים את הפתק ותדע לך, הפתק הזה שווה מיליונים. פתק אחד, אח שלי. יש קונה עולמו בפתק אחד. אחד שמת, שתבח שמו לעד. כל אחד מאיתנו בעזרת השם יתפלל גם לשם. זה לא מספיק רק לעשות, להתפלל. שבאמת יהיה סייעתא דשמיא, שהשם ייתן בליבם של כל האחים שלנו, שיבינו את גודל השעה, ובאמת יצביעו למען השם, למען התורה, שיהיה מחר בלילה קידוש השם גדול. כל המפלגות הערביות לא יעברו. אתם יודעים איזה כנסת בלי ערבים? אתם קולטים? יש סיכוי גדול שזה יקרה. השם סכסך ביניהם ומתפרדו. ויפרדו לארבעה ראשים. יאללה, שלא יעברו, מרץ לא יעברו, ליברמן אינשאללה יהיה נס גם לא יעבור. תבח שמו לעד, יאללה, משיח ישר בדרך. גמרנו, אנחנו מצפים לגאולה בעזרת השם מחר בלילה, כולנו נתפלל לשם, שיהיה תוצאות טובות, ויהיה בעזרת השם ניצחון גדול לתורה, ויהיה קידוש השם גדול, נזכה לגאולה שלמה, בקרוב בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו. מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? אם יש כאן כאלה שמכירים אנשים שלא רוצים להצביע, שיגידו לי את השמות שלהם ואת הטלפונים, אני אדבר איתם. אני מחר, תדעו לכם, ביום של הבחירות, אני... טלפונים, מתקשר לזה, מתקשר לזה, מתקשר לזה. כל חודו של קול יכול להשפיע למנדט שלם. תדעו לכם, יכול לשנות מקצה לקצה. אנשים לא מבינים את גודל האחריות, תראו מה זה אנשים באים מארצות הברית, שנים אלה 700 דולר. תראו איזה טלטול של דרך. ארצות הברית כמה זה? 12 שעות נסיעה? מטורף! שומעים מה שזה? זה מטורף. האדם גר פה ולא עושה את זה. זה פשוט מזעזע. אני אומר, כל אחד צריך להגיש את גודל האחריות ולדעת. אם אתה מכיר מישהו שלא רוצה להצביע או זה, תשאר לנו את הטלפון. אנחנו בעזרת השם נשתדל לשכנע אותו, והשם יהיה איתנו.